אנשי ונשות כוחות הביטחון, אם נפצעתם או נפגעתם במלחמת חרבות ברזל, הסרטון הבא של הקריאה האקדמית אונו הוא עבורכם. אנחנו פה כדי לתת לכם קצת טיפים ומידע שאולי יכולים להקל אפילו במעט. הדבר הראשון והכי הכי חשוב זה להיות מוכרים באגף השיקום של משרד הביטחון. אגף השיקום נועד לתת מעטפת שיקומית, טיפול רפואי והטבות נוספות. את הטפסים בשביל להיות מוכרים באגף אתם אולי כבר קיבלתם בבית החולים. השתחררתם ולא מילאתם אותם? לא נורא. אפשר גם למלא אחר כך. אין לחץ. אגף השיקום יחכה לכם. הרעיון בעצם הוא להיות מוכרים כדי לקבל מעטפת שיקומית טיפולית מהם לאורך הדרך, במהלך ההחלמה ובהמשך הדרך, אם חס ושלום תישאר נכות. אנשי ונשות כוחות הביטחון, כמו שאתם נלחמים ונלחמות עכשיו למעננו, כך אנחנו, בקניקות המשפטיות של הקריאה האקדמית אונו, נלחם פה בעורף למענכם.